Studios. אמא? אורנית! במשפוך איזה אוכתי! אין לה זמן, כנס וגם ישיבת צוות בדרך ממתנ"ס בדרום, כביש 6 לצפון, וכרמית ב8 בערך. שישי סידורים, כל הרחוב מכירים, הפקח הוא חבר, היא אומרת שבת על האש, נזהר ינפנף עם המשפחה להיות אוכתי בת 60 היום, היא רק רוצה לרקוד. איפה לא תיקח אותה, היא רק רוצה לרקוד. בכרמיאל כל שנה פסטיבל מחול, לרקוד לא נמאס, ממש לא נתפס, היא רק רוצה לרקוד. כל שבת עם מיקי בים, סטלבט משתזפת, טיולים בכל חור, מכירה כל אזור, בשדרות היא קיבלה מצטיינת. בתחילת השבוע ממש לא רגוע, צריכה עוד להספיק לקנות מצורכים ולראות מתנדבים, תנו לה בכבוד. אוכתי בת 60 היום, היא רק רוצה לרקוד. איפה לא תיקח אותה, היא רק רוצה לרקוד. הליכות עם חברות בערב ברחובות, ציוד למתנ"ס למגש נכנס, היא רק רוצה לרקוד. אוכתי בת 60 היום, היא רק רוצה לרקוד. איפה לא תיקח אותה, היא רק רוצה לרקוד. ביוון להסתובב ונושאים טעות, לשתות קפה, רק פרקט הימים לימדה לרקוד. זה עושה אותה אוכתי הכי מגניבה, כל כך הרבה אנרגיות לאישה כזאת קטנה. מתים עלייך אוכתי, היום זה מסיבה, חוגגים לך יום הולדת עם המון אהבה. מזל טוב, מזל טוב.